בן עשירים אחד, רצה לעשות רישיון נהיגה. אמר לו אבא שלו, אבא, אני רוצה רישיון נהיגה. אמר לו, אבא, אין בעיה, לך תעבוד, תביא 200 שקל, אני משלים לך את השאר. הבחור אמר, אין בעיה, אבל לעבוד בשבילו, מה פתאום? הוא בא לאמא שלו, אמר לה, אמא, תעשי לי טובה, תני 200 שקל. אמא שלו נתנה 200 שקל. בבוקר הוא בא לאבא, אבא, הנה 200 שקל שעבדתי. האבא לוקח את 200 שקל, פוף, קורא לו את זה בפנים. הבן, למה אבא? אמר לו, לך תעבוד, תביא 200 שקל. אבא, בחור, אתה יודע, עזב אותך. כנראה הוא בא לאמא, אומר לה, תגיד לאמא, אתה אמרת לאבא שנתתי 200 שקל? אמא שלו אומרת, לא, מה פתאום, זה לא אני. טוב, הבחור בא בלילה לאמא, אמא, תני 200 שקל. בינתיים התחבא כל היום, הוא התחבא בבית מדרש, שאבא שלו לא יוכל למצוא אותו. אמא שלו נתן לו עוד 200 שקל. בא בבוקר לאבא, אבא, הנה 200 שקל של אתמול, בבקשה. האבא לוקח את 200 שקל, פוף, קורא לו את זה בעיניים. הבן, אבל אבא, למה? אמר לו, לך תעבוד, תביא 200 שקל. הבן, איך הוא ידע, בונה, לאבא יש כנראה איזה סוכנים סמויים, איזה שאני לא יודע, משוקב אחריי. הלך לעבוד בלית ברירה. עבד, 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 יום שלם, השיג 200 שקל. בא למחרת לאבא, אבא, הנה 200 שקל. אבא בא לוקח את 200 שקל, בא לקרוא אותם, הבן, לא, אבא, לא, זה 200 שקל שלי. אמר לו, אבא, אופה, מה קרה עכשיו? אמר, זה 200 שקל שעבדתי. אמר לו, אבא, מקסים, אתה רואה את ההבדל? למה עכשיו כואב לך? כי השקעת. יקיריי, תקשיבו טוב. יש כלל. אהבה היא תולדת הנתינה. במה שאתה משקיע, אתה מתחבר אליו. במה שאתה נותן, אתה אוהב את זה. אבל בתנאי אחד, שאתה עושה את זה מרצון. אם יכפו עליי לעשות משהו, אז אני אעשה את זה. הנה, אני משקיע הרב. שונא את זה, בא לי לבעוט בהכל. זה צריך לבוא ממך, צריך לבוא ממך. אז תזכרו את זה. אתם רוצים להתחבר במשהו? להרגיש שזה שלכם? אתה חייב להשקיע. תשקיעו כי אתם רוצים, לא בגלל שמכריחים אתכם. אין לי בעיה שיתחילו להכריח אותי, אבל אחרי זה חייב לבוא ממני. שיהיה בהצלחה.